ויאמר בוא ברוך אדוני, למה תעמוד בחוץ ואנוכי פיניתי הבית? ומה עם אליעזר על ידי ששרת את הצדיק באמונה יצא מכלל ארור לכלל ברוך? ישראל שעושים חסד עם גדוליהם ועם קטניהם, בידיהם ורגליהם, על אחת כמה וכמה. אומר המדרש, אליעזר, עבד אברהם, שירת אותו, את אברהם אבינו הצדיק באמונה, והוא יצא מגדר ארור לכלל ברוך, שזה במהות שלו ארור כנען עבד עבדים ילאחיו. ישראל שעושים חסד עם הגדולים והקטנים בידיים וברגליים, על אחת כמה וכמה, כמה ברכות מושפעות עליהם. יפלא מאוד, למה דווקא כאן, על ידי מעשה זה, זכה לצאת מכלל ארור יותר מכל שאר פעולותיו שעשה עבור אברהם. ויאמר בו ברוך אדוני. למה דווקא פה זכה לצאת מכלל ארור? דווקא פה בשליחות הזאת שהוא הולך בשביל להשיא את יצחק. הרי הוא מסר את נפשו לרדוף אחרי המלאכים. והרי הוא נקרא דמשק אליעזר שדולה ומשקה מתורתו של אברהם אבינו לאחרים. וכן אמרו על הפסוק, ויאמר אברהם אל עבדו זקן ביתו המושל בכל אשר לו. אמר רבי אלעזר שמושל בתורת ריבו, דהיינו יודע את כל התורה של אברהם אבינו ומשקה אותה לעדרים. ובמדרש פרשו שהיה גם שליט ביצרו כמוהו. בקיצור, העתק של אברהם אבינו. ומאחר שהיה מושל בתורת ריבו ומושל ביצרו ומרביץ תורה לרבים ומסר את נפשו בשביל אדונו, למה נתאחר יציאתו מכלל ארור עד השליחות הזו? למה לא יצא מכלל ארור לפני כן? כל עצם שליחות זו הייתה כרוכה בעקירת נגיעות עמוקות ששררו בליבו של אליעזר ברצונו להשיד ביתו ליצחק. בן הקהל היה יכול לסבב כישלון אם היה פועל תחת השפעת הנגיעה הזו. להכשיל את השליחות לא הייתה בעיה בשבילו. אילו היה אומר על יצחק איזה דבר שלילי או דבר שמתפרש לטרן פה, שני צדדים היו שומעים ככה שאפשר לפרש. היה השידוך מאליו מתפרד בלי שיוכלו להוכיח אשמתו בכך. בכל שכן, אם היה נותן לבתואל ולבן נקודה להאחז בה. לדוגמה, אם היה אומר שכמעט ששחט אברהם את בנו, היו מבינים את דבריו שאברהם לא מרוצה מהבן שלו יצחק ולכן הוא מוכן לשחוט אותו. אז איך הולכים להשיא אחד כזה? שאבא שלו מוכן לשחוט אותו. ואחר כך עוד יעשו חשבון, אולי הוא ישחט את הכלה גם כן. ואחר כך ידעו, זה אבא, שוחט את הילדים. וכן הלאה. רק מספיק שהוא ימציין את העובדה הזאת, ונגמר הסיפור. בעלולו להעביר את הירושה מיצחק. דהיינו, אם הוא יהרוג אותו, את הבן שלו, אז הוא יעביר את הירושה מיצחק. לא רק שלא עשה כן, אלא השתדל בכל יכולתו בנאמנות להתפלל לקדוש ברוך הוא לסייעתא דשמיא על הצלחת העניין, ולא השתמד מאחריותו, אלא נכנס בעובי הקורה שיצא מתחת ידו דבר מתוקן. זה המבחן שהיה לו, האם הוא יצא מנגיעות או לא יצא מנגיעות שלו. ואם הוא הצליח להתגבר על הדבר הזה, כי יש לו את ההזדמנות פז של החיים שלו, הבת שלו הייתה לפחות, לפחות שקולה לרבקה. לפחות. אחרת מה זה מתחיל? כי אם אתה מעמיד תנאים כאלה בשביל להשיג את רבקה, כשאתה תבקש להשקות ויתבקש גם לגמלים, זאת אומרת שמהבת שלך ודאי אתה יודע שיהיה דבר כזה שהיא תסכים לעשות כדבר הזה, וזה פשוט לך. אחרת איך אתה מעלה בדעתך שאתה תיתן לי יצחק אחת שהיא פחות ממה שרבקה תהיה? מה התנאים שאתה מעמיד?
ובכן, התפלל הקדוש ברוך הוא לסייעתא דשמיא, ולא השתמד מאחריות ונכנס בעובי הקורה, שיצא מתחת ידו, שיצא מתחת ידו, דבר מתוקן. אמרו חכמים זכרונם לברכה באבות, מרבה עבדים, מרבה גזל. בגמרא בפסחים קופיות ג' אומרת, חמישה דברים תשמעו איזה צוואה יש ארכנען לבנים שלו. חמישה דברים ציווה כנען את בנה. אהבו זה את זה, אהבו את הגזל, אהבו את הזימה, שנאו את אדוניכם, כי הם עבד עבדים יהיו. ואל תדברו אמת. ממש כמו המפלגה הידועה. ופרש הרשב"ם, שמנהגם של העבדים כך, כאילו ציווה עליהם אביהם. ונפקא מינה שצריך אדם לזהר מהם. הרשב"ם אומר שמנהגם של העבדים כך, כאילו ציווה עליהם אביהם, ונפקא מינה שצריך אדם לזהר מהעבדים. אצל אליעזר בוודאי הוא עקר מעצמו כמה מהחסרונות האלה טבועים באופי של בני כנען. אבל עדיין עליו להוכיע מתוך הניסיון, אם כוחו יפה לעמוד נגד הנטייה למרמה ולדבק במידת האמת. עדיין עליו להוכיע, על ידי ניסיון, האם הכוח יפה לעמוד נגד הנטייה למרמה ולדבק במידת האמת. יא בבאי, איזה מבחן, מבחן האמת. אמרו במדרש על הפסוק, נען בידו מוזני מרמה לעשוק אהב. המדרש אומר שזה מדבר מאליעזר, שרצה להסיד ביתו ליצחק. וזאת נחשבת מרמה ועושק, משום שהוא היה ארור ואין ארור מתדבק בברוך. מה פירוש? כשהוא שקל במוזניו, אם ביתו ראויה, הוא שכח להכניס לתוך המשקל שהוא ארור וזה לא מתחיל בכלל. אז לכן אברהם אמר לו, אתה ארור ואני ברוך ואין ארור מתדבק ברוך, אז איך אתה מתחיל לשקלל? זה נקרא מוזני מרמה. המשקל לולא הפרט הזה היה צודק, אבל את העיקר לא שמת שם, שארור לא מתדבק בברוך, אז מה אתה מתחיל לשקול בכלל? כמו כפרי שרוצה לשאת בת מלך, זה מתחיל בכלל? פה זה יותר גרוע. זה עבד וארור ורוצה לשאת. ובזה שאליעזר עזר חי למצוא זיווגו של יצחק בכישרון ובדעת, הצליח לעקור מעצמו השורש של מרמה, ואחז במידת האמת, ומשום כך זכה דווקא כאן לצאת מכלל ארור לכלל ברוך. זאת אומרת, אם אדם זוכה למידת האמת, גם אם הוא היה ארור הוא יכול לעלות משם, אבל אם הוא אוחז עדיין בשקר, זה בחינה של ארור. איך אמר היום, לפני מספר ימים, דורעי, ארור מכה רעהו בסתר, וחזר עוד פעם, ארור מכה רעהו בסתר, הוא התכוון לחבר כנסת אחר ממפלגתו, ועליו נאמר ארור מכרעו בסתר, שהרי הוא עשה את הכל בשביל שיצאו נגדי כולם וכו' וכו'. זאת אומרת, כל הפוסל במומו פוסל, ארור שמערר. זה נקרא שאין מידת האמת, כל כולו שקר. אדם שכל כולו שקר, ששיקר את הרב שך, ששיקר את הרב עובדיה, ששיקר את הציבור, את כולם שיקר, וימשיך לשקר, ויפיל את כולם, ולא יהיה יותר שס בגללו ובזכותו. הוא טוען שהוא בנה, הוא יהרוס. הגאווה הסרוחה שיש לו, זה לא יאומן כי יסופר. הוא לא רואה בעיניים חוץ מעצמו. אין אף אחד. ובשביל המטרות שלו, הוא יכול לעשות הכל.
איך כתוב בלבן? ואנוכי פיניתי הבית. ממה אומר רש"י? עבודת אלילים. לבן מוכן לזרוק את האלוהים החוצה אם יש טיפת כסף. אם הוא רואה נזם וצמידים, יש תפקידים בזה, את הכל הוא זורק. גם את האלוהים אם צריך. אין לו בעיה. ויש להתעמק יותר בזה, שעצם מה שקיבל אליעזר, דעתו של אברהם בלי פקפוק, אליעזר קיבל את דעתו של אברהם בלי פקפוק, כבר הראה שהוא מוכיר את האמת. המושכל הראשון של אליעזר היה שאם רוצה הוא לטהר את זרעו, עליו לטמעם בזרע ברוך ובזה ייעלם הפגם. כמו שמצאנו בהורדוס שביקש להתחתן במשפחת החשמונאים כדי לתאר את עצמו מכתם של עבדות. ומה שאברהם הרחיק את הרעיון, היה לי עזר יכול לתרץ שהמבט של אברהם בוודאי עליו להדר אחרי מיוחסת בשביל בנו. אבל סוף סוף האחריות לעתיד צאצא מוטל על אלי עזר ולא על אברהם. ומהמבט שלו צריך לעשות הכל, להכשיל כל הצעה אחרת, עד שיוכרח יצחק לקחת את ביתו. כבר היה לעולמים חילוקי דעות כאלה בין רב לתלמיד. כמו שקרה אצל רבי חיים מוולוז'ין, זכרונו לברכה, שרצה לקבל עליו גלות. באגרה התנגד לזה. הגאון מווילנה ריבו התנגד לזה. ורבי חיים החליט לערוך את הגלות, אפילו אם אחר כך יתחרט. ולא למנע משום התנגדות ריבו. כמו כן היה לי עזר יכול לחשוב שעליו להתנגד לפסק של אברהם, כי מהמבט שלו אין לו ברירה. אולם אלי עזר ביטל את דעתו על דעת אברהם. ומיד ששמע האמת יוצא מפיו של כהן גדול, קיבל עליו את הדין ולא חיפש המטלאות. ולא רק שלא חלק על דעת ריבו, אלא הסכים לקבל על עצמו להיות האחראי לביצוע נישואיו של יצחק ממשפחת בתואל. מה היה יותר נקי מזה שהוא יגיד, אדוני אברהם, אני מצטער, לא אוכל לבצע את השליחות כי אני חושש מנגיעות שיש לי. והוא היה יצא נקי וזך, נקי וזך, בשלום. היה אומר, יש לי נגיעות. אני לא יודע שאני אעמוד בהם, אני לא בטוח שאני אעמוד בהם, לכן אני מבקש שתפתור אותי מהשליחות הזאת. הוא לא עשה ככה. הוא הלך ללחם עם כל הנגיעות ולבצע את זה אחרי שאמרו לו, אתה ארור ואני ברוך. ואחרי שהוא משביע אותו ולא סומך, משביע אותו, תשבע לי ואשביעך. אחרי כל זה הוא יוצא לשליחות. זה מלאך, זה לא בן אדם. שום פגיעה, לא נוגע אליו שום דבר, לא פגעו בו, לא זה, מה זה? להגיד לבן אדם ארור, להגיד לבן אדם ארור. להזכיר לו, תמין, את המהות שלו. אליעזר בקבלו את דברי ריבו בעקירת נטייתו למרמה, ביטל את חותמת העבדות שנתקלל בה, והוציא את עצמו מכלל ארור לברוך. לא הפסיד אליעזר כשציית לאברהם. אדרבה, בזה שוויתר על התוכנית שלו וקיבל עליו את הדין, אפילו שבוודאי חשב שעבד סברו וכבר לא ימצא הזדמנות אחרת לטהר את עצמו, כיוון שביתו כבר לא תוכל להתחתן עם יצחק והוא לא יוכל לטמע אותה בזרע ברוך, אבל מזה גופה הוא יצא מכלל ארור, בזה שהוא ויתר והלך עד הסוף עם אדונו אברהם. אכן, אין מחשבת הקדוש ברוך הוא כמחשבותינו, ובמקום אכזבתו של אליעזר צמחה הצלחתו. מפה רואים שבמקום שחושבים שיש אכזבה, שמה זה הצלחה. כמו שגרעין קודם נרכב באדמה ואחר כך הוא מצמיח. ככה את המתים. קודם מתפוררים ואחר כך קמים. ממקום האכזבה
משם באה לו הצלחה לאליעזר, וככה צריך ללמוד אדם. וממקום ההצלחה תבוא אכזבה, עיין ערך אחרון בבחירות המקומיות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקדוש ברוך הוא